שימו לב. בצורה כזאת, לא בצורה כזאת, לא. בצורה כזאת. אוקיי? לשים לב. 2 סיבובים מסביב למפרק. 1, 2. יורד מלמטה 2 סיבובים מסביב לאצבעות, על החיבור של האצבעות לגב כף היד. אצבעות פתוחות. 1, 2. בא למטה לכאן ויורד מתחת לאגודל ועליה. אוקיי? שלב ראשון. עושה סיבוב פה למטה ולאצבע הבאה וחזרה, עושה סיבוב. אוקיי? לא לעזור לי. לכאן והסיבוב במקום כאן יהיה לכאן, להצניע את הקשרים. 1, 2. עולה לעטוף את האגודל. 1, 2. ובחבל שנשאר, סוגר על המפרק. 1, 2. טוב, יותר טוב ממה שאתה, זהו.